קורנליה, מתאמן באדר יוסף וגם חייל. לשלב את זה תוך כדי השירות הצבאי, זה... האמת שזה לא כזה פשוט. הכנסות הן ברמה של כמה מאות שקלים לעומת הוצאות של כמה מאות אלפי שקלים, אבל צריך להוציא את המקסימום מזה. הוא נמצא ככה מאחורי השחקנים, אבל יש לו כזה רצון, כזאת נחישות, שאני בטוח שיום אחד הוא יביא גם את הקפיצה הזאת פנימה לחבר'ה הטובים שלנו ויוביל. החלום הכי גדול שלי זה להיות בין המאה הראשונים בעולם. אני מאוד מאמין שאני יכול להגיע לשם, ואני מאוד מאוד רוצה את זה.